עכשיו, אם יש לי את הנשמה האלוקית, שהיא רוצה לעשות את כל מה שטוב ואלוקי ורוחני ונכון וקדוש וטהור ונצחי והכל, ויש לי את הנפש הבהמית שרוצה לעשות את מה שנכון לעכשיו, מה שישרת אותה, מה שיבטיח את את ההישרדות שלה, את התענוג שלה, למה שבעצם הנשמה תנצח? זאת אומרת, יש פה מאבק בין שתי כוחות, שניהם נפשות, שניהם נמצאים בגוף, ואיך אני אמור לנצח? אז הכלי הראשון שלמדנו זה העניין של מוח שליט על הלב. אנחנו צריכים להבין שהנשמה, עיקר משכנה, עיקר הגילוי שלה נמצא במוח, כשאני מבין ועומד ומה נכון, זה רק קורה באמצעות התורה, אני לא יכול לדעת את זה בדרך אינטואיטיבית, צריך לדעת מה שולחן ערוך אומר, מה התורה אומרת, מה ההלכה אומרת, מה המצוות אומרות, אני צריך לדעת את זה. אני לא יכול להתעורר בבוקר ולדעת באופן טבעי מה המצוות. אז זה מגיע מתוך התגלות במוחין. המוחין שלי מסתכל על מציאות רחבה יותר, גדולה יותר, עליונה יותר ממני, בעוד שהנפש הבהמית היא שוכנת בעיקר בלב, כי הלב הוא ההתאהבות, הוא ההתרגשות שלי מדברים, והוא מערכת הרגשות. עכשיו, הגוף האנושי עובד באופן שהמוח פוקד על הלב, והמוח בסוף תמיד מחליט מה לעשות. הלב לא יכול להחליט מה לעשות, אלא המוח מחליט מה לעשות. אז זה לא אומר שאנחנו מבטלים את תפקידו של הלב, אלא שאנחנו מכניסים את הלב בעצם לממש את התפקיד שלו בצורה הרבה יותר בריאה. כל איבר בגוף יש לו תפקיד. הלב, התפקיד שלו זה להרגיש. זה חשוב מאוד להרגיש. אם אנחנו לא נרגיש, אם אנחנו לא נתרגש, אם אנחנו לא נאהב, אז אנחנו נחיה חיים חסרי טעם, וזה גם יעיד על משהו לא תקין בכל ההשתלשלות של החוויה שלנו בעולם. אבל הלב לא כל כך אכפת לו מה להרגיש ומה להתרגש. הוא יכול להתרגש מפיצה כמו שהוא יכול להתרגש מיום כיפור. הוא מתרגש. הוא יכול להתרגש מבן או בת זוג שהם מתאימים או שהם לא מתאימים. אז מה שאנחנו צריכים זה בעצם למנות את המוח בתור המדריך, המורה, המשפיע של הלב, וכל הזמן הלב צריך לדעת כן, מי הבוס? שבעצם המוח יקבע ויחליט מה יקרה, והלב צריך להתרצות, להשתכנע ובעצם להתפתות ללכת בעקבות ההחלטה שנלקחה במוח. אבל בלב יש הרבה חוכמה, לא, יש חוכמת הלב. יכול להיות שמה שאנחנו קוראים לו חוכמת הלב, לא מגיע באמת מהלב, אנחנו מיהרנו לקרוא לו חוכמת הלב. שאלה, שורת החתמה זה בעצם הרגלים? מה זאת אומרת הרגלים? המודעה על הרגלים, כי הכל זה הרגלים בתחום, אנחנו עושים של הרגלים, זה לא ככה. זה יכול להיות, זה חלק מזה, זה גם הרגלים, אבל זה גם יכול להיות סיטואציות שאת לא רגילה אליהם, שנקלט אליהם, ואז את לא יודעת איך להגיב אליהם ואיך להתמודד איתם. אם בן אדם, רוב החיים שלו רגיל לא להרגיש ולא להתמודד, איך? גם על זה אנחנו מדבר, על מישהו שלא מרגיש. הלב מבין את מה שהמוח הסביר לו. עכשיו, אז שוב, אפילו שהמוח שליט על הלב, המוח אומרת שלא, והלב אומרת שלא. הלב דורש משהו מסוים, הוא מתהווה למשהו מסוים, למשל הוא מאוד מאוד רוצה לכעוס כרגע, הוא מאוד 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 רוצה, יש לו תשוקה כלפי משהו כרגע, והוא משדר את האימפולסים האלה אלינו, והמוח אומרת שלא, המוח אומר לא, אנחנו לא נעשה את זה, כי זה לא הדבר הנכון, זה לא הדבר הבריא, אנחנו נעשה משהו אחרת. אבל למה שהמוח עדיין ינצח? כאילו בכל זאת אנחנו יודעים שהרבה פעמים אנחנו יודעים שהדבר הוא לא נכון, המוח מבין, אבל אנחנו עדיין בסוף הולכים עם הלב. אז מה קורה, מה התהליך שקורה? זה בעצם מה שהפרק הזה עוסק. זה, אז ככה, אז פרק י' ג' בעמוד י' ח'. ובזה יובן לשון מאמר הזל, בעצם חזל בגמרא, אומרים שבינוני זה וזה שופטן.
פירוש יצר טוב ויצר הרע. בעצם חז"ל מסבירים שהבינוניים, הבינוניים, הצדיקים, רק היצר הטוב שופט אותם. הרשעים, רק היצר הרע שופט אותם, והבינוניים, זה וזה שופטה. עכשיו, מה אנחנו מסיקים מזה? בחיצוניות של הדברים, זה נשמע כאילו שבאמת לפעמים הבינוני חוטא, ולפעמים הבינוני מתגבר או עושה מצוות. אבל אנחנו למדנו שהבינוני לא חוטא לעולם. הוא אף פעם לא חוטא, במחשבה, דיבור ומעשה. זאת אומרת, ההתנהגות שלו היא תמיד כמו של צדיק, פשוט מבפנים הוא מרגיש דברים אחרים. אז איך זה שכתוב שזה וזה שופטן? דכתיב כי יעמוד לימין אביון להושיע משופטי נפשו. קודם כל זה בתהילים, דוד המלך אומר, שיעמוד לימין אביון, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, יעמוד לצד האביון, העני, היהודי הפשוט, להושיע משופטי נפשו, ורש"י מסביר שבתוך הנפש יש בעצם שני שופטים, שזה היצר הטוב, היצר הרע, הנפש הבהמית, הנפש האלוקית, אבל מדייק איתנו האדמו"ר הזקן כדי לחבר אותנו לתיאוריה של הבינוני, כמו שהצגנו אותה פה, שהוא לא חוטא לעולם, ואומר לנו משהו מאוד חשוב, שחז"ל לא אמרו זה וזה מושלים חס ושלום, הם אמרו זה וזה שופטים, לא זה וזה מושלים. זאת אומרת, לא אמרו ששניהם אחראים, המלכים, השולטים, אלא הם שופטים, שניהם משמשים כשופטים. כי כשיש איזו שליטה וממשלה ליצר הרע בעיר הקטנה, הגוף, אפילו לפי שעה קלה, נקרא רשע באותה שעה. הרי לא הגיוני שזה יהיה בינוני אם אחד מהם הוא גם, אם היצר הרע אי פעם לוקח פיקוד וממש משפיע על הפעולה, זה כבר לא בינוני, זה כבר רשע. אז לא הגיוני שזה וזה שופטן מתייחס לזה שכל פעם, לפעמים אני טוב, לפעמים אני עושה את הדבר הנכון, לפעמים אני לא עושה את הדבר הנכון, זה לא בינוני, זה כבר רשע. שהוא בעצם נופל למקומות האלה. אלא, היצר הרע אינו רק על דרך משל כמו שופט ודיין האומר דעתו במשפט, ואף על פי כן יכול להיות שלא יהיה פסק הלכה כך, למעשה, מפני שיש עוד שופט ודיין החולק עליו, וצריך להכריע ביניהם, והלכה כדברי המכריע. מה אצלנו בנפש? קורה בעצם בכל רגע ורגע, בכל פעם שאנחנו באיזשהו קונפליקט, שניצא בהחלטה, או אם עכשיו לכעוס על הבן אדם הזה, או הצדקה הזו, עכשיו ללכת לבית כנסת, לא ללכת, לא משנה, כל דבר מעשה טוב שיש מולנו, או איזשהו, שאנחנו צריכים להתגבר על משהו שלילי בתוך עצמנו, בעצם באותו רגע קורה משפט בתוכנו. ומה שאנחנו צריכים לזכור, זה אוקיי, שמענו אותך, את היצר הרע, את הנפש הבהמית, אנחנו שומעים אותך, אבל זה שאתה אמרת את מה שאתה אמרת, אתה לא המלך, אתה לא המושל, אתה בסך הכל הצגת את הקייס שלך, אתה הסברת למה כדאי ללכת בדרך שלך, למה זה הכי טוב, למה זה הכי משתלם, אתה גם מכיר אותי הכי טוב, ואתה יודע לדבר אליי כמו שאני יודע, רוצה לשמוע. אתה מכיר את המהות שלי, אם למשל אני בן אדם שברור לך שאני לא אעשה עכשיו חטאים ואני לא רוצה לעשות עבירות, אז אתה לא תבוא ותגיד לי לעשות עבירות, אתה תדבר אליי בשפה יותר מתוחכמת, יותר מותאמת אליי אישית, ואתה לאט לאט תמשוך אותי לדברים, אפילו דברים מותרים לפעמים, זה יכול להיות ההתחלה שלו. נגיד בעצם העובדה שבסדר, זה לא פוגע באף אחד שאני נשען עד 12 בצהריים היום, זה לא, אין עם זה בעיה. ואז לאט לאט אתה מרגיל אותי להקשיב לך, ואתה מרגיל אותי בעצם שאתה יכול לקבוע, וככה אתה מושך אותי למקום הזה. אבל מה שאני תמיד צריך לזכור זה שאתה רק מציג טיעון. אבל כנגד הטיעון שלך, יש עוד שופט, הנשמה, שיכולה להציג טיעון נגדי. והיא תבוא והיא תסביר לי מה הדבר הרוחני לעשות, מה הדבר האלוקי לעשות, מה הדבר היהודי לעשות בסיטואציה הזאת.
ואני צריך להקשיב לשני הצדדים האלה ולהתחיל לראות, אוקיי, יש פה את הקול הזה, יש פה את הקול הזה, וקודם כל לזכור שאני לא מחויב להקשיב למעשה לאף אחד מהם, כי הם בסך הכל שני שופטים, ויש לי חופש בחירה. אני לא חייב ללכת עם אף אחד מהם, הם רק מביעים את דעתם. הם אומרים את דעתם, ואני עכשיו מקשיב, ועכשיו אני אשקול את הדברים. אבל הבעיה שלנו מתחילה שאנחנו חושבים שאנחנו משועבדים לקול הפנימי הזה, ושאנחנו חייבים לעשות את מה שהוא אומר לנו, ואין לנו ברירה. ואז אנחנו חיים בתוך מיצב. ככה מתחילה התמכרות. מה זה התמכרות? בן אדם אומר, זה אפילו לא מענג אותי יותר, אני לא נמנה מזה, אני רוצה להפסיק, אבל אני לא יכול להפסיק. או מה זה בבעיות של כעס, או בעיות של עצבות, בן אדם אומר, אני לא רוצה להיות בזה, אבל החיות שלי, הקול הפנימי שלי אומר לי שאני עצוב, אז אני חייב להיות עצוב. אומר לי שאני כועס, אז אני חייב להיות כועס. אז כשאנחנו בטוחים שיש שופט אחד, או שהשופט הזה הוא אוטומטית מכריע, אנחנו בבעיה רצינית. אז קודם כל, כל הזמן, להיכנס לבית משפט הזה, ולהבין שיש פה כרגע משפט ויש לי חופש בחירה, ושההחלטה תהיה על פי מי שיכריע. השאלה היא מי יכריע. אם יש שני שופטים, אף אחד לא יכול להכריע. אם היה שופט אחד, לא היה בעיה. הכל בסדר. מה שהוא אומר, אנחנו עושים. אם יש שני שופטים, אני תקוע. אוקיי, יש לי חופש הבחירה והכל, אבל למה שאני אבחר בזה? למה שאני אבחר בזה? שניהם טובים, שניהם מציעים טיעונים מעולים, שניהם מסבירים את עצמם טוב, שניהם מכירים אותי ויודעים בדיוק מה אני צריך ומה אני רוצה, ומכירים את החולשות שלי ומכירים את הרצונות שלי. אז איך יקרה מצב שאחד יגבור על השני? יש פה בעצם, זה נקרא מצב קטטוני, נכון? שבן אדם יכול לתקע בפינה של החדר, ופשוט לא לזוז לשום מקום, כי הוא פתאום קולט שכל האופציות פתוחות בפניו, ושלמה אז שאני אבחר בזה על פני זה? למה אני אבחר בזה על פני זה? למה שאני אבחר בא ולא בוא? למה שאני אבחר לאכול את זה ולא את זה? איך אני... ואדם יכול לתקע על מה אני אוכל, מה אני אזמין בתפריט, בגלל שאני יכול להזמין מה שאני רוצה, אז אני לא יודע מה לעשות עם זה. למעשה בן אדם לא כל כך יודע להתמודד עם בחירה. יש המון דברים בחיים שאם אנחנו היינו צריכים לבחור, אנחנו לא היינו יודעים איך לבחור. כן? עם מי להתחתן. אנחנו לא באמת בוחרים את זה. אם אנחנו היינו צריכים לבחור, זה לא היה עובד. אז... מי זה אני? אז יש מה שנקרא בעצם הנפש השכלית, שזה איזשהו קול ניטרלי פנימי שאני מרגיש את עצמי, אבל אני גם תמיד יזדהה עם אחד מהם קצת יותר, ותלוי אם אני צדיק או לא, ברור בהמשך. עכשיו, אז מי מכריע? אז איך מכריעים? אז איך, אז גם אגב בגמרא, כשהתנאים או כשהדיינים צריכים להכריע פסק הלכה, אם יש שני קולות, אז אי אפשר להכריע. אז מה צריך? את הכתוב השלישי, נכון? שיכריע ביניהם. אנחנו חייבים גורם שלישי. מי יהיה הגורם השלישי בדרמת בית משפט הזה? מי יהיה השופט השלישי ומה הוא יכריע? זו השאלה שיכולה לשנות לנו את כל החיים, כי להגיד לי תתגבר, להגיד לי תנצח, להגיד לי תבחר בטוב על פני הרע, להגיד לי אתה יכול לבחור, אתה חזק, אל תדאג, יש בכלל את שני הצדדים, זה לא מספיק טוב, כי אני ב-50-50. אני צריך מישהו שיבוא ויכריע את הכף לטובת הדבר הנכון. אז כך למעשה, לפני שיש עוד שופט ודיין החולק עליו, וצריך להכריע ביניהם, והלכה כדברי המכריע, ככה יצר הרע אומר את דעתו בחלל השמאלי שבלב, כן? היצר הרע אומר מהלב, אני עכשיו רוצה לטרוף את הצ'יזבורגר הזה. ומהלב עולה למוח להרהר בו, בעצם הרגש, הקשת הרגשית שלי, היא כמו, היא עושה שידור לתוך המוח. על מה אני חושב, על מה שאני מרגיש, על מה, במה אני מהרהר. לא מדבר על מחשבה יזומה, מחשבה זה משהו שאני ממש חושב, אבל יש גם
את הנהר של האותיות שכל הזמן יש לי במוח, שאני לא יכול לעצור. זה לא מחשבה. מחשבה זה משהו הרבה יותר מוגדר. מחשבה זה אני יושב עכשיו לחשוב על משהו. זה נראה אחרת לגמרי מהאותיות האלה שכל הזמן זורמות לנו כל הזמן. אז מאיפה מגיעות האותיות האלה שכל הזמן זורמות? הן אותיות שמגיעות מהפנימיות של הנפש, מהרגש. הרגש, מה שאני מרגיש כלפי דברים, אני ארגיש עכשיו כעס, אני אחשוב על זה. אוטומטית זה ישלח לי אותיות של מחשבה על הכעס. אני ארגיש תאווה, זה ישלח לי אותיות של... בעצם זה ינסה להתלבש לי במחשבה כדי בסופו של דבר לרדת למעשה. אז היצר הרע אומר את דעתו דרך הלב. נפש הבמית אומרת את דעתה דרך הלב. הלב עולה למוח, כן? להרהר בו. ומיד חולק עליו השופט השני, שהוא הנפש האלוקית שבמוח, המתפשט בחלל הימני שבלב, כן, אז מהמוח, להפך, הנשמה רוצה לרדת אל הלב. היא אומרת, לא, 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 אנחנו לא עושים את זה, זה לא נכון, זה לא יהיה לנו טוב, זה לא הדבר היהודי לעשות, זה לא הדבר הנכון לעשות, ובוא אני ארגש אותך ממשהו אחר. אולי תעשה משהו אחר. תעשה את זה מעשה טוב, תעשה את זה, לא יודע, תיתן צדקה, תעשה משהו כאילו שיעשה לי, לנשמה שלי טוב. שיעשה לנשמה טוב, לא משהו שיעשה לה, קודם כל צריך לזהות אותם טוב, נכון? מי שהעלתה לה אינסטגרם, שלחתי לך את זה, שהיא כתבה, אני יודעת שזה נורא לא בריא פסטה עם לקניקיות, אבל הנשמה ביקשה. זה לא הנשמה ביקשה. נשמה לא מבקשת פסטה עם לקניקיות. אז צריך לזהות גם מי כל שופט, כל בסדר. כן? שמעתי את המתכון, זה לא שאני לא אכל, אני לא חושב שאני יותר טוב ממישהו אחר. אבל אני יודע שזה לא הנשמה שלי, הנשמה מבקשת דברים אחרים. אמרנו שמה זה המזון לנשמה, מה שאנחנו עושים פה עכשיו. זה מזון לנשמה. יש מזון לנפש ויש מזון לנשמה. אז הנשמה רוצה שנתרגש ממשהו אחר, אז היא אומרת, לא, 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 זה לא בכלל לא כדאי לעשות את מה שאתה אומר. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות משהו אחר לגמרי. והלכה כדברי המכריע, אז מי הוא המכריע, מי הוא השלישי? הקדוש ברוך הוא, איך לא ניחשתם? הקדוש ברוך הוא השופט השלישי. והוא זה שבסופו של דבר יכריע את הכף.